יצא לכם פעם לדבר עם חבר על בעיה, ואז לשמוע ממנו שהוא פשוט לא מבין למה הנושא כל כך חשוב לכם? יצא לכם להציג רעיון לקבוצה ולגלות שהרעיון מתקבל בחוסר הבנה מוחלט? או אולי ניהלתם ויכוח שבו האדם השני האשים אתכם פתאום בכך שאתם לא מקשיבים בכלל למה שהוא אומר? מה קורה כאן? התשובה היא קצר בתקשורת, וכולנו חווינו את התופעה הזו בצורה כזו או אחרת. היא יכולה להוביל לבלבול, לתגובות של עוינות, לאי הבנה, ואפילו להתרסקות של גשושית שעלתה מיליונים רבים של דולרים על פני מאדים. האמת היא שגם כשמדברים עם מישהו פנים אל פנים, באותו חדר, וכששני האנשים מדברים באותה שפה, תקשורת בין בני אדם היא עניין מורכב ביותר. אבל החדשות הטובות הן שהבנה בסיסית של מה שקורה כשאנחנו מתקשרים יכולה לעזור לנו למנוע קצרים בתקשורת. חוקרים שאלו במשך עשרות שנים, מה קורה כשאנחנו מתקשרים? הסבר אחד, שנקרא מודל העברה, רואה בתקשורת מסר שעובר ישירות מאדם אחד לאחר, כמו מישהו שמוסר כדור למישהו אחר, ואז עוזב את המקום. אבל במציאות, המודל הפשטני הזה לא מסביר את המורכבות של תקשורת. מודל יחסי הגומלין, לעומת זאת, מכיר באתגרים הרבים שקיימים בעת תקשורת בין אנשים. על פי המודל הזה, דרך מדויקת יותר לחשוב על תקשורת בין אנשים היא כמו על משחק מסירות. כשאנחנו מעבירים את המסר שלנו, אנחנו מקבלים משוב מהצד השני. באמצעות יחסי הגומלין בינינו, אנחנו יוצרים משמעות יחד. אבל חילופי הדברים האלה יוצרים מורכבות נוספת. אנחנו לא יכולים לתקשר אחד עם השני, כמו בסדרה המסע בין כוכבים, שבה שני אנשים יכולים לתקשר באמצעות טלפתיה. כבני אדם אין לנו ברירה אלא להעביר ולקבל מסרים דרך נקודת המבט הסובייקטיבית שלנו. בזמן התקשורת, אדם אחד מביע את הפרשנות שלו למסר מסוים, והאדם שאיתו הוא מתקשר שומע פרשנות משלו למסר הזה. המסננים המנטליים שלנו משנים כל הזמן את המשמעות והפרשנות. זוכרים את משחק המסירות? דמיינו אותו עם גוש חמר. כשכל אחד מהמשתתפים נוגע בו, הוא מעצב את צורתו כך שתתאים לתפיסות הייחודיות שלו, המבוססות על כל מיני משתנים, כמו ידע או ניסיון עבר, גיל, גזע, מגדר, מוצא אתני, דת או רקע משפחתי. בו זמנית, כל אדם מפרש את המסר שהוא מקבל על סמך הקשר שלו עם האדם השני. וההבנה הייחודית שלו לגבי המשמעות הסמנטית והקשר של המילים שנאמרו. גירויים אחרים, כמו תנועת מכוניות או בטן מקרקרת, יכולים להסיח את הדעת. גם רגשות עלולים להרפל את ההבנה. וכשמצרפים לשיחה אנשים נוספים, כשלכל אחד מהם דעות סובייקטיביות משלו, המורכבות של התקשורת מסתבכת עוד יותר. וכך, כשגוש החמר נמסר מאדם לאדם שוב ושוב, מעובד מחדש, מעוצב מחדש, ותמיד משתנה, לא פלא שהמסר שלנו מתעוות לפעמים, והופך לקצר בתקשורת. אבל למזלנו, יש כמה דרכי פעולה פשוטות שיכולות לעזור לכולנו לשפר את התקשורת שלנו ביום-יום. 1. להבין ששמיעה פסיבית והקשבה פעילה אינן אותו הדבר. חשוב ליצור קשר פעיל עם המשוב המילולי והלא מילולי המתקבל מאחרים, ולהתאים את המסר שלנו כך שיסייע להבנה טובה יותר. 2. להקשיב עם האוזניים והעיניים וגם עם תחושת הבטן. חשוב לזכור שתקשורת היא לא רק מילים. 3. להקדיש זמן להבנה תוך כדי ניסיון לזכות בהבנה. כשאנחנו ממהרים להביע את דעתנו, קל לנו לשכוח שתקשורת היא עניין דו-כיווני. חשוב לשמור על פתיחות למה שהאדם השני עשוי לומר. ולבסוף 4. לשמור על מודעות למסננים המנטליים האישיים שלנו. מרכיבים בחוויה שלנו, כולל התרבות, הקהילה והמשפחה, משפיעים על ראיית העולם שלנו. אמרו, אני רואה את הבעיה כך, אבל איך אתה רואה אותה? אל תניחו שהתפיסה שלכם היא האמת האובייקטיבית. זה יעזור לכם לפתח דיאלוג משותף עם אחרים, במטרה להגיע יחד להבנה משותפת. המשיכו לחדד את כישורי החשיבה שלכם בעזרת הסרטונים האלה, והירשמו לערוץ שלנו. אף פעם אי אפשר לדעת מתי תזדקקו לכלים להתמודדות עם בעיה מוסרית.